אז תראו את הטענה שלה, היא בעצם אומרת, תשמע, יש בטבע כל מיני דוגמאות למערכות יחסים שהן לא מונוגמיות, זאת אומרת שיש כמה בני זוג, ופעם הוא איתה, ופעם איתה, וכל פעם יש אחרת. ואני רוצה להגיב על זה ולומר דבר מאוד פשוט. לפי חוקי הטבע, חתול לא יכול להסתדר עם כלבה. זאת אומרת, לא יצא להם מזה כלום, כי הם לא מספיק דומים אחד לשני. זאת אומרת שחוקי הטבע מלמדים אותנו שצריך להיות דמיון, כמה שיותר השוואה בין הבני זוג, שהם יהיו דומים בפרצוף ודומים בגיל ובשפה ובארץ מוצא ובצבע עור, שיהיו כמה שיותר דומים, ומי שהכי דומה אחד לשני זה תאומים. זאת אומרת שמחוקי הטבע ניתן להבין שהבורא מכוון אותנו לקיים יחסים עם התאומים שלנו, אוקיי? זאת אומרת אני והתאומה שלי, זה מה שאני מבין עד עכשיו. אז במידה ואמור להיות לי תאומה אחת, אז זאת תהיה הבת זוג שלי, היא הכי דומה לי בכל הבחינות האלה שתיאנו. ואם תגיד לי פעם אני הייתה ופעם עם מישהי אחרת, אז אני לא מקיים את החוקיות של הדמיון שאמור להיות בינינו, כי שאר האנשים פחות דומים לנו. ואני יודע שרוב האנשים לא יודעים איך יוזמים הבאת תאומים לעולם. עשיתי על זה סרטון שמסביר, אני לא רוצה שיחסמו לי את זה פה, כי בטיק טוק הם לא אוהבים לקבל תיאוריות קונספירציה, זה בנוי על תיאוריות קונספירציה, אני אישית רווק, עוד לא ניסיתי את התיאוריה הזאת, אבל יש סיבה להבין שפירות משפיעים על מה שאנחנו אוכלים, כי המזון שאנחנו אוכלים משפיע על המבנה גוף שלנו, אוקיי? הגוף יכול להיות שמן, רזה, אנורקסית, בכלל אין לה מחזור, זאת אומרת שכל הפונקציונליות, כל הפעילות שלנו תלויה במזון. ולכן כשאני רואה תפוזים בליטה ותפוזים שקע וכל הדברים האלו, אני מבין שהם בעצם מרמזים עלינו. זכר יאכל תפוז שמתאים לו, נקבה תאכל תפוז שמתאים לה, וככה יעשו התאמה בכל הפירות שהם אוכלים. אני מראה פה בערוץ כל מיני פירות שיש בהם בליטה ושקע מאותו סוג של פרי, וככה בעצם ברגע שכל אחד יקפיד על הפירות שלו, התיאוריה אומרת שזה יסתדר. הזכר יביא זכרים, הנקבה תביא נקבות, ופשוט יהיה פה, זה יסתדר לבד. אוקיי, אז עד כאן להיום חברים, זה ההסבר שלי למה אני לא חושב נכון להיום שצריך להיות ב יותר מזוגיות אחת, כאילו רק התאומים הם הכי מתאימים אחד לשני. ויש בעצם עוד סיבה שקשורה לספירות, מהם הספירות שמתקיימים בעולם, אוקיי, שזה 6 מספרים שמתקיימים בכל דבר אלוהי, 0, 1, 2, 3, 6 ו-12, ובעצם כשאנחנו מולידים לעולם, אם אנחנו נוליד את המספר הכי כאילו שעומד בתקן ספירה של 6, אז 6 תינוקות, אוקיי? ואז יש 3 סוגי אנשים, 3 סוגי נשים בתינוקות האלה, אז אנחנו מקיימים גם ספירה של 3. כל 2 מהם מתאימים אחד לשני, אז אנחנו מקיימים גם ספירה של 2. אנחנו מקיימים גם ספירה של 1, כי מדובר פה בבני אדם, אוקיי? וספירה של 0 זה נפל. אם אנחנו נדאג להביא גם נפלים לעולם שהם לא יצור חי בכלל, אז זה ספירה של 0. אז ככה אנחנו יכולים לקיים את כל הספירות למעשה, אם אנחנו מבינים שיש פה זוגות שמתאימים אחד לשני ו... לא יותר מזוג. יש כאילו זכר ונקבה, עקר ועקרית, אוקיי? שאמרנו שהם כנראה מביאים רוחות, ויש גם טומטום וטומטומית, שזה בעצם כאלו שהם לא מסוגלים להזריע אל תוך הרחם, אלא הם מסוגלים להזריע לעולם החיצוני. נגיד שהבעל של הטומטומית, אז פשוט מאוד יש לו איבר כל כך קטן שהוא לא יכול להזריע לתוך הרחם. יש תופעות כאלו, וזה מסביר בעצם בצורה מאוד פשוטה איך אנחנו יכולים לקיים את כל המספרים שאמורים להיות בעולם, אז זה מסתדר גם לפי הספירות. אם אהבתם, תנו לייק, ודעו שאתם רשומים שלחצתם על פעמון ובחרתם הכל. עד כאן היום, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.